זקני ציון. אז ככה, אנחנו נתחיל קודם כל מהשתלטות על אמריקה. אמריקה. אנחנו נרוויח כספים בעזרת הלוואות בריבית דריבית, וברווחים אנחנו נקנה את הנשיא. ואחרי שנשתלט על אמריקה, אנחנו נשלח זרועות בכל הגלובוס כמו איזה נונו ברח לי, נו, איך קוראים לחיה הזאת? אז חיה הזאת, איך קוראים לה, שיש לה זרועות? מרבה רגליים? לא, איזה מרבה רגליים? חסר לך שאתה רשם בפרוטוקול עם מרבה רגליים. לא רשמתי. אני יודע. צמנון. בדיוק. אנחנו נשתלט על העולם כמו איזה צמנון. אני לא יודע, גולדברג. יש לך בעיה עם זה? יש כמה. קודם כל, איך הוא ינשום? מי? התמנון. אני לא ביולוג, אבל אני חושב שהוא צריך מים בשביל לנשום. אם הוא מחזיק ככה את כדור הארץ, אתה רואה? איך הוא ינשום? זה רק דימוי, צוקרמן. בשבילך זה דימוי. בשבילו זה מלכודת מוות. אתה שולח תמנון ענק ותמים למלכודת מוות בחלל. אתה מדבר ברצינות עכשיו? אתה יודע איזה כותרות זה יעשה? יהודים רצחו תמנון ענק בחלל. זוקרמן, אנחנו מתכננים להשתלט על העולם. זה לא נראה לך כותרת קצת יותר מטרידה? הרבה יותר מטרידה. כן, אולי אתה צודק, כן. אנשים באמת ייקחו יותר קשה את ההשתלטות על העולם. בסדר, אז אנחנו... לגבי התמנונים אני לא בטוח. זה רק דימוי, צוקרמן! בשבילך זה דימוי! בשבילם זה סיבה למלחמה. חמה כוללת! הם יעשו לנו שטפי דם עם מקריות הצמדה, ויש להם גם דיו, זה כתמים בכל מקום, ואתה יודע שיש להם גם מקור? זה חתיכת מפלצת החיה הזאת, לא סתם בחרת בה בתור דימוי. אז אתה מודה שזה דימוי! שיין, אז אין לנו מלחמה עם המין התמנוני? אנחנו יכולים להמשיך במזימה שלנו? מה שיין? שיין! אוי, ברוך השם, אפשר להמשיך במזימה שלנו? אוי! הם השתו לנו...